קינת עקום במר נפשי להוציא את התורה, זה כמובן לפני פתיחת ההיכל. עקום במר נפשי להוציא את התורה, אוריד לארץ ראשי, הנף לעטרה, נעבדי משמוע, ונבהלתי מרעות, עד אשר אין בי כוח לכונן במרה, וכו' וכו'. יראו זרע קודש ברוך דיין האמת, שמזכירים על המתים הניתנים לגבז. הוא מסיים תמיד, כמעט כל הקינות מסיימות בטוב. עד יזריח אורכם אל מזריח האורה.